שאלה אותי פה בחורה שאלה, אני כאישה לא הולכת ללמוד כמוך אפילו לא שעה, אבל אני אוהבת לשמוע ולראות באינטרנט השיעורים שאתה מעביר. השאלה, האם זה יכול לבוא במקום כל שיעור אחר או לימוד? קודם כל זה נחשב לימוד, בפרט לאישה, ואם היא יכולה ללכת לשיעור זה עדיף, כי שם אפשר לשאול שאלות, אפשר לברר, אפשר לדעת, שומעים דברים כאלה ואחרים, דברים שנוגעים לנשים שאני לא נוגע בהם, בכל מיני דברים כאלה. אז מומלץ שאישה יהיה לה גם שיעורים בשבוע שתלך לשמוע, וכשאין אפשרות אז ודאי שזה עדיף מכל דבר אחר.